רובכם נמצאים עכשיו בגיל שאתם מקבלים ליד רשימה של מטלות לביצוע. אתם צריכים לרכוש מקצוע, למצוא עבודה, להתחתן, להביא ילדים, לקחת משכנתא ולקנות בית, לקנות מכונית, עוד מכונית, לנסוע לחופשות בחו"ל, להזדקן ולמות. יש שני דברים בסיסיים שאפשר לעשות עם רשימת המטלות הזאת. ברירה אחת זה להיות מאוד מאוד פרקטיים ורציניים, לשנס מותניים ולהתחיל לסמן ויים. ברירה שנייה זה לשאול מה זאת בעצם הרשימה הזאת? מי חיבר אותה? למה דווקא הדברים האלה מופיעים בה? למה אני חייב לפעול לפיה? והאם היא באמת משקפת את הצרכים ואת הרצונות שלי? אם אתם מעדיפים את הברירה הראשונה, להתחיל לסמן כמה שיותר ויים, כמה שיותר מהר על הרשימה, אז לבוא ללמוד מדעי הרוח זה בהחלט בחירה מאוד טובה. כיוון שהלימודים במדעי הרוח מקנים לא רק תעודה, אלא גם כישורים של לימוד ושל ניתוח, ויכולת לחשוב בצורה ביקורתית ובצורה יצירתית, ואלה הם כישורים שיש להם ביקוש הולך וגובר בשוק העבודה. היום העובדה היא שיש פחות ופחות ביקוש לברוקרים בבורסות למשל, מכיוון שפשוט חלק גדל והולך מהמסחר בבורסות של העולם מנוהל על תוכנות מחשב. והיום מפתחים תוכנות מחשב מתקדמות שמסוגלות לאבחן מחלות הרבה יותר טוב מאשר רופאים בשר ודם. אז אם היום אתם מתחילים ללמוד מתוך תקווה להיות רואה חשבון או ברוקר בבורסה או רופאת משפחה, זה לא לגמרי בטוח שעוד 10 או 15 שנים באמת יצטרכו את זה. אז זאת סיבה אחת טובה ללכת ללמוד מדעי הרוח, את מה שמדעי הרוח מציעים, באמת את כישורי הלימוד ואת כישורי החשיבה היצירתיים והביקורתיים, את זה רוב הסיכויים יצטרכו גם בעוד 10-20 שנים. אם התגובה שלכם לאותה רשימת מטלות זה לשאול מי חיבר אותה, למה דווקא הדברים האלה מופיעים בה, ואם היא באמת משקפת את הצרכים ואת הרצונות שלי, אז מדעי הרוח זה הבית האמיתי שלכם. הרבה אנשים איפשהו בגיל ההתבגרות הם מתחילים לקלוט שהמבוגרים עבדו עליהם ושאף אחד לא מבין מה באמת קורה בעולם ומה זה בעצם החיים האלה. איך בעצם העולם מצליח להתנהל כשאף אחד לא מבין מה קורה? איך יכול להיות שהמבוגרים עושים הצגה כאילו הם יודעים הכל כשאין להם באמת מושג? והתשובה היא זה שמתישהו בשנות ה-20 של החיים נתנו גם למבוגרים האלה ביד את הרשימה של המטלות, והם נהיו כל כך עסוקים בלסמן עליה וי שהם שכחו שהם בעצם לא מבינים מה קורה. ובגיל 40, עם משכנתא לשלם ועם ילדים לגדל ועם צרות עם הבוס בעבודה וכן הלאה, למי יש פנאי לברר מי אני ומה אני ואיך העולם מתנהל? אתם עכשיו הגעתם לצומת הזאת. ההמלצה שלי זה לחכות עם הרשימה של המטלות ולתת לעצמכם זמן ומרחב לחקור, לחשוב, להתלבט לפני שאתם רצים לסמן ויים. והמקום הכי טוב באקדמיה לעשות את זה זה בפקולטה למדעי הרוח באוניברסיטה העברית.